אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר ופונפון לו מחייך, שיחפה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. בגינה, כתבה ריקי זקן. ציפור ירדה אל הגינה, במקורה הביאה מנגינה. משק כנפיים מצלצל, ואני המתפעל. אני החבר המקשיב, נהנה ממראה מרעיב. קשת ירדה אל הגינה, בצבעיה מרנינה. מול יופיה אני נכנע. שוכח מכל דבר אחר, כאשר הקשת באה לבקר. פרפר מעופף בגינה, כנפיו נוצצות בקרני השמש. הפרפר חג בין הפרחים, מטפס על העלים. נעלם ושב, ואני משווה בקסמיו. הגינה כל יום משתנה, כל יום מלאה בחברים. חלקם גדלים איתי, את חלקם אפגוש ביום מן הימים. וחלקם נעלמים, את מקומם מפנים. ליום הבא, החדש, אני החבר הנרגש.
מבט לשמיים. כתבה ריקי זקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר, עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים אין עפות, כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך. מתחלפת עונה. כתבה ריקי זקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד, והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב עינה, כי מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה. גשם, בוא. כתבה ריקי זקן. גשם בוא, קורא הפרח, בוא, אפץ נא ריח. הפרח עייף, זקוק למים, אחרת יתעלף. גשם בו, קורא הפרח, זה הזמן כאן לשמח. טיפות של מים לשלח. לימין וגם לשמאל, טיפות של מים על הכל. גשם בו, עם רעם וברק, גשם, צריכים אותך חזק.
גשם בו, קורא הפרח. גשם בו, גופו קודח. גשם בו, כי הפרח מתייפח. גשם בו, זה הזמן כאן לשמח. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים, הוא מתח משושב, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת, נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. דקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. עלי שלכת, כתבה ריקי זקן. הקיץ חלף הלך, בפתח סתיו הפך פח. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. הקיץ חלף הלך ובפתח סתיו הפך פח. גשמים ראשונים באים מתייבשים, מן העץ נושרים עלים. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת, אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. עונת אהבה, כתבה ריקי זקן. כל עונה היא עונת אהבה, כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מתאימה. כל עונה היא עונת אהבה, הטובה ביותר לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה.
השיר אבו דבו, כתבה ריקי וקן. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. מלאו כיסים, תודה, מלאו כיסים, ברכה. בודה בודה, בודה בו, סליחה, אבו אבו, יחד, ידיים שלבו. זה פשוט לשיר, בודה בו, אהבה, אבו אבו. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו.